היי, אני איתי מפוקט טיצ'ר, והיום אנחנו נלמד 35 משפטים על מעגלים. בואו נתחיל. השיעור הזה מחולק על שלושה חלקים. החלק הראשון מדבר על תכונות בסיסיות של מעגלים, שזה זוויות, מיתרים וקשתות. החלק השני מדבר על משיקים וחותכים למעגל, והחלק השלישי ידבר על צורות חסומות. מעגל הוא בעצם אוסף של נקודות שכולן נמצאות במרחק שווה מנקודה אחת מרכזית. מרכז המעגל. בעצם דרך כל שלוש נקודות שהן לא על ישר אחד, אפשר להביא רק מעגל אחד. קטע שמחבר שתי נקודות על המעגל נקרא מיתר. קטע שמחבר נקודה למרכז המעגל זה רדיוס. והשילוב שלהם, קטע שמחבר שתי נקודות על המעגל שעובר דרך המרכז, זה קוטר. האורך של קוטר הוא שני רדיוסים. קשת של מעגל זה התחום שבין שתי נקודות שנמצאות על היקף של המעגל. באמצעות קשתות אנחנו מגדירים זוויות. זווית פנימית במעגל היא זווית שהקודקוד שלה הוא בתוך שטח המעגל. זווית חיצונית למעגל היא זווית שהקודקוד שלה הוא מחוץ למעגל. זווית היקפית היא זווית שהקודקוד שלה נמצא על היקף המעגל. וזווית מרכזית היא זווית שהקודקוד שלה הוא מרכז המעגל. עכשיו אפשר להתחיל לדבר על התכונות של המעגל. שתי זוויות מרכזיות שוות זו לזו, אם ורק אם שתי הקשתות המתאימות להן שוות. בנוסף אפשר להגיד ששתי זוויות מרכזיות שוות זו לזו, אם ורק אם שני המיתרים המתאימים להם שווים. עכשיו, הקשר בין זווית היקפית לזווית מרכזית הוא בעצם חצי. זווית היקפית שווה למחצית הזווית המרכזית הנשענת על אותה קשת. ובגלל זה אפשר להסיק את אותם התכונות על זוויות היקפיות. לזוויות היקפיות שוות, קשתות שוות ומיתרים שווים. אותו דבר הפוך, לקשתות שוות מתאימות זוויות היקפיות שוות. וגם כל הזוויות ההיקפיות הנשענות על אותו המיתר מאותו הצד של המיתר שוות זו לזו. תכונה נוספת היא שאם יש זווית היקפית שנשענת על הקוטר, הגודל של הזווית הוא 90 מעלות. וההפך הוא גם נכון, זווית היקפית ב-90 מעלות נשענת על הקוטר. בואו נדבר טיפה על מיתרים. מיתרים שווים אחד לשני אם ורק אם שתי הקשתות המתאימות להם שוות. מיתרים ששווים אחד לשני נמצאים באותו מרחק מהמרכז. המשפט ההפוך הוא גם נכון, מיתרים במעגל אחד הנמצאים במרחקים שווים מהמרכז, שווים זה לזה. זה בעצם אומר שמיתר קצר יותר נמצא במרחק גדול יותר מהמרכז. תכונה נוספת של מיתרים במעגל היא שהאנך ממרכז המעגל למיתר חוצה את המיתר, חוצה את הזווית המרכזית השייכת למיתר ואת הקשת המתאימה לה. מכאן אפשר ללמוד שקטע ממרכז המעגל החוצה את המיתר מאונח למיתר. בוא נניח שיש לנו איזושהי זווית פנימית במעגל. לזווית הפנימית הזאת יש קשת, במקרה הזה הקשת האדומה. אם נמשיך את השוקיים של הזווית לצד השני, נקבל קשת גם בצד השני. במקרה הזה, קשת ירוקה. הגודל של הזווית הפנימית הזאת זה בעצם הסכום של שתי הקשתות האלה. בוא נניח שיש לנו זווית חיצונית במעגל. השוקיים של הזווית החיצונית יוצרות שתי קשתות על מעגל. במקרה הזה קשת קטנה ירוקה וקשת גדולה אדומה. הגודל של הזווית החיצונית שווה לחצי מההפרש בין הקשתות האלה. אם יש לנו שני מיתרים שנחתכים במעגל, מכפלת הקטעים של מיתר אחד שווה למכפלת הקטעים של המיתר השני. או במקרה הזה, החלק האדום כפול החלק הכתום שווה לחלק הכחול כפול החלק הירוק. בואו נדבר על משיקים וחותכים. חותך הוא בעצם קו שנוגע במעגל בשתי נקודות, ומשיק הוא קו שנוגע במעגל בנקודה אחת. הדבר הראשון שאנחנו יודעים על משיק זה שהוא מונח לרדיוס בנקודת ההשקה. אפשר להגיד גם ההפך, הנח לרדיוס בקצהו הוא משיק למעגל. אחד המשפטים הנפוצים ביותר בשימוש בגיאומטריה, וכדאי לכם לזכור את זה, שימו לב, הוא המשפט הבא. זווית בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על המיתר מצידו השני. כמו שאפשר לראות כאן, הזווית בין המשיק למיתר הסגול שווה לזווית היקפית כלשהי הנשענת על אותו מיתר. אם יש לנו שני משיקים שיוצאים מאותה נקודה, אנחנו יודעים שהם שווים זה לזה. בנוסף אנחנו יודעים שקטע מחבר את מרכז המעגל לנקודה שממנו יוצאים שני המשיקים, חוצה את הזווית בין המשיקים. במקרה ויש לנו שני מעגלים שחותכים אחד את השני, אז אנחנו יכולים לראות שיש להם מיתר משותף. בנוסף, יש קטע שמחבר את שני מרכזי המעגלים, זה נקרא קטע מרכזים, שמאוד מקורי. אנחנו יודעים שהקטע המרכזים ששני מעגלים נחתכים, חוצה את המיתר המשותף, ומאונח לו. אם יש לנו שני מעגלים משיקים, אנחנו יודעים שנקודת ההשקה נמצאת על קטע המרכזים או על המשכו. אם אתם תוהים מה זה או על המשכו, זה בגלל שמעגלים יכולים להשיק גם מבפנים,
ואז בעצם הנקודה של ההשקה היא בהמשך של קטע המרכזים. אם יש לנו שני חותכים שיוצאים מאותה נקודה, אז מכפלת חותך אחד בחלקו החיצוני שווה למכפלת החותך השני בחלקו החיצוני. או במקרה הזה, החלק הירוק כפול החלק האדום שווה לחלק הסגול כפול החלק השחור. אם יש לנו חותך ומשיק שיוצאים מאותה נקודה, אז מכפלת החותך בחלקו החיצוני שווה לריבוע המשיק. או במקרה הזה, חלק האדום כפול החלק הסגול שווה לחלק הירוק בריבוע. בואו נדבר על צורות חסומות. זה הנושא האחרון שלנו במשפטים של גיאומטריה. אז נתחיל ככה. בכל משולש אפשר לחסום מעגל. ושלושת חוצי הזווית של המשולש הזה נפגשים בנקודה אחת שהיא מרכז המעגל החסום. איזה כיף. זוכרים את המשפט הראשון שלמדנו השיעור? זה שכל מעגל הוא בעצם שלוש נקודות שלא נמצאות על אותו קו ישר. וגם תכלס, כל משולש זה בעצם שלוש נקודות שלא נמצאות על קו ישר. אז מזה אפשר להבין שכל משולש אפשר לחסום בתוך מעגל. וגם למשולשים חסומים יש משפט מעניין. שלושת האנכים האמצעיים במשולש נפגשים כולם בנקודה אחת שהיא מרכז המעגל החוסם. בואו נדבר על מרובעים. אפשר לחסום מרובע במעגל אם ורק אם סכום זוג זוויות נגדיות שווה ל-180 מעלות. מה אם מרובע הוא חוסם? מרובע כאמור חוסם מעגל אם ורק אם סכום שתי הצלעות הנגדיות שווה לסכום שתי האחרות. מוכנים לשתי המשפטים האחרונים? כל מצולע משוכלל אפשר לחסום במעגל, ובכל מצולע משוכלל אפשר לחסום מעגל. זהו, סיימנו. 104 משפטים בגיאומטריה. כל הכבוד.